שלום חברים, הנושא היום ידבר על חלקת אדמה. חלקת אדמה שאנחנו נמצאים בה צריכה להכיל את כולנו, שיהיה מקום לכולם, שהם לא יצטרכו גם כן לקנות חלקת אדמה. אתם יודעים, יש עוד תגלית מדעית. מישהו הצליח לגרום לנחושת להתרבות, הוא צילם את זה, והוא מראה לך איך אופרה של נחושת, שהיא מלאה בקורוזיה כזאת, קורוזיה זה שריות של נחושת, הוא ממיס את הקורוזיה הזאת בתוך תמיסה, מכניס לשם מתכת, והמתכת הזאת מתמלה בנחושת. רסיסים כאלה של נחושת, מתהווה שם נחושת. ואתה אומר, מה זה? בלי חשמל, בלי כלום. מה זה? יש פה רביעה. הנחושת מתרבה, אתה קולט מה הולך פה? וזה דבר דומם. תבינו למה אני לא רוצה לשרוף שום דבר? דלק מבחינתי לשרוף זה שיבוש. וכך דבר דומם, כל דבר חי. כמו שאני לא אשרוף בן אדם או פרה, אני לא אשרוף דבר דומה. אני לא מעביר אש אף פעם, לא רק בשבת, אף פעם אני לא מעביר אש. אז אם נחזור לעניין שלנו, תארו לכם שנצליח לגרום לאדמה להתרבות. אתם יודעים מה יקרה? האדמה תתרבה מבפנים. אתם שומעים על רעידות אדמה פה ושם, כל מיני דברים כאלה, אומרים לכם הלוחות הטקטוניים זזים, די, אדמה זה לוח, אדמה זה אפר, זה גרגירים. יש רבייה באופן טבעי באדמה ויש אפשרות לעשות רבייה מכוונת שהאדמה תתפתח, תתרחב. אז אם אנחנו נמצא את הדרך, אני צריך לעשות את הדברים האלה בעצמי או שמישהו יעשה בעצמו ויוכיח שזה אפשרי לא רק בנחושת, באופן טבעי, לא בתוך מעבדה, במעבדה, בוא נגיד במבחנה, הצלחתי לעשות משהו בבית פעם. מעניין לדעת שהארדיסק שהכיל את התיעודים לצילומים האלה פשוט נשרף, חיברתי אותו לחשמל, יצא ממנו אש, הוא פשוט נשרף, הייתי עמום מהדבר הזה. לא רוצים שידעו את הדברים האלה ואין לי מושג למה, מה האינטרס שלהם, אפשר לחיות לנצח. למה שלא תפרסמו חוכמת חיים אדירה כזאת? בכל מקרה לא חזרתי לעשות את הניסוי הזה שוב פעם, אבל הצלחתי לגרום לאדמה להתרבות במבחנה. אני רוצה לא במבחנה, אני רוצה באדמה לעשות תהליך של רבייה טבעית. ואז חלקת אדמה תגדל, המשפחה שלנו תמיד תהיה בחלקת אדמה שהיא בחלקתנו, ונוכל לפתור את בעיית צפיפות האוכלוסין, נוכל לחיות לנצח באדמה. זה נשמע לכם רחוק? זה לא הכל. תשמעו את ההמשך. יש לי המון תקווה, אוקיי? התקווה שלי שהדברים האלה יקרו, זה לא אמונה שזה יקרה, זה תקווה. תקווה, ראיתי בן אדם עושה רבייה בנחושת, אני הבנתי שאפשר לעשות רבייה באדמה עוד לפני שראיתי את הבן אדם עם הנחושת. הטבע, האלוהים, או מה שתרצו, ההשגחה, מכוון אותי למצוא תגליות שמתאימות לתפיסת עולם ההגיונית שאני מצליח לגלות מבחינה תיאורטית. אני קודם כל מגלה את זה. אם תסתכל בטבע, אתה תראה שעץ, אתה לוקח את הענף שלו, כשהוא מתבר לעץ, מחבר אותו לאדמה, אתה יודע מה יקרה? תחסה אותו באדמה, יגיע גשם, הענף הזה ישריש ויצמח עוד עץ. גזע ענפים, מה הוא בא להגיד לך? הזכר מביא זכרים כדוגמתו. העץ, הכנסת את האיבר שלו בתוך האדמה, עזרד, אז מה? היה פה תהליך שהוא הזכר, כי הוא זה שנכנס לבפנים. מאיפה נולד? נולד מתוך האדמה, האדמה היא נקבה. אז מה אתה רואה פה? שהזכר מביא זכרים כדוגמתו. זה פותק לך פתח, אולי הנקבה, תביא נקבות כדוגמתה. איך יהיה מקום לכולם? אם כולם רוצים לחיות והטבע רוצה להתפמש, להמשיך להתקיים כמו בשמש והאדמה והצי נוי, הם ממשיכים בגוף שלהם. אבל אם אנחנו כולנו מתרבים, איך יהיה מקום לכולם? גם האדמה צריכה להתרבות, וכבר דיברנו על זה, שמישהו יצליח לגרום לנחושת להתרבות. זה מדהים. אז אם נחזור שוב פעם, אולי ההתרבות של האדמה תלויה בתהליך של רבייה שנקרא הברכה. אתה מבריך את הענף בתוך האדמה, הוא משריש לבפנים. זה הגיוני שהוא יעשה פעולה בתוך האדמה שהיא תגרום לה להתרחב, אם יהיה מספיק מינרלים, כי אתם יודעים שהאנורקסית לא יכולה להוליד, אז אם האדמה האנורקסית היא גם כן לא תוליד, חסר לה מזון. אנחנו צריכים למצוא את כל הארגנים, זה נקרא להרכיב תיאוריה. לקחת מפה, ללמוד מפה, ללמוד לשם, כל מיני תופעות טבע, ללמוד מהם, להיות בחשיבה פשוטה, פשוטה, הטבע לא מסובך, רק סיבכו אותנו באמונות ובלבולים ובטכנולוגיה שמשבשת לנו את החשיבה. מנסים להסתכל על המוח, הנוירונים במוח, למה שאני אתפק? הטבע מסתיר את זה ממני? אני לא אתפק בזה, פשוט מאוד.
יש דרך חיים נפלאה להבין את הטבע בצורה פשוטה. אז שיהיה רק בשורות טובות, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.